כן? זה מתחיל להיות טוב שלו. תגיד לנו גו, ואנחנו אומרים לך. יאללה. אילומינר לפס. אילומינר לפס. אילומינר לפס. כן. יאללה, אני אמונה שם אגב. איפה שם? אני מתרגשת, חברים. יש פה דברים מרגשים. תגיד להם, משהו ככה גם? שישמעו אותם. לא, אני לא יודעת כפר, אז אני אמרתי כבר. אוקיי. זה... בואו נתקדם. מוסלו פלו אמיגו דארקנטינה, דבורה, יוחנו אמיגו, אילומינר לפס, ישראל, לטירה סנטה. Gracias por escucharnos. Iluminar la paz. We are bring the peace. Iluminar. Ajo. Viva. Ajo, viva. Ajo. Viva el amor, viva. Viva, viva el amor. Viva el amor. Ya, ya, ya.